אחת העובדות שכיף ללמוד במכללה הימית ברופין, שבשמונה בבוקר, בערך 10 מעלות בחוץ, יום יפה אמנם, החבר'ה האלה עכשיו הולכים לצלול, זו צלילה אקדמית, הם בטח ילמדו שם משהו מתחת למים, ותכף נראה גם מה. זה הבית ספר היחיד, הגבוה בארץ, שמודדים בו חליפות צלילה. מה תפקידך בכוח? אני מפעיל את המועדון בשביל המכללה, ומוציא לצלילות, עושה קורסים, קורסים מתקדמים. כל העבודה מסביב לקמפוס זה עבודה של חבר'ה שלומדים במכללה. זאת אומרת, אתה גם בא ללמוד, אתה גם נהנה מהלימודים, וגם מקבל תואר ראשון, וגם מקבל צ'ק. אז ככה מתחיל הבוקר. אחרי שכולם כבר לבשו ציוד צלילה, אנחנו הולכים רק 10 מטר למעגן ויוצאים אל האופק. נשות לכיוון הכלובים. כרגע אנחנו לא יודעים איפה הכלובים. נמצא אותם. ואז נתחיל להתארגן לצלילה. שנה ב'? כן. וכבר נוהגת בסירה? זה חלק מהדברים שצריך פה בשביל ללמוד ולעבוד. תגידי, איך זה ללמוד במכללה הימית של רופין? אני ממש נהנית, אבל יש הרבה פיתויים, אז כל היום גולשים, צוללים, איזה בנים, מה בנים? יש את הים, זה הכי חשוב. גבר, מה מוצא שם במים? מה הולך להיות? מה הולך להיות? הולך להיות קר. אבל לא משחקים כאן בכלל. הצלילה היא אקדמית והסטודנטים אספו מספר ממצאים שלאחר מכן יגיעו למעבדה המשוכללת שלהם. אספנו דגימות. של? קצת מכל מיני, רק בשביל שיהיה אפשר להראות. ללמוד לצלול, למדת פה? אני אישית לא, אבל הרבה מאוד סטודנטים כן. אז טוב, מי שלא יודע לצלול, מלמדים אותו לצלול? זה קיים וכל מי שרוצה מומלץ ודוחפים לזה, זאת אומרת. יש איזושהי ציפייה שכל מי שלומד פה יצא לפחות עם כוכב אחד, אם לא, עם קורסים יותר מתקדמים. מה, אני הייתי ממשיך לדבר איתך שעות, אבל נראה לי שאתה זקוק לכוס תה. וואה. אחרי שהבנתי שלומדים כאן לצלול וזה כבר מספיק בשבילי, הלכתי לראות מה לומדים בכיתות ובמעבדות המשוכללות. זו מעבדה למיקרוביולוגיה. אנחנו עושים ניסויים עם חיידקים, עשינו כאן, הסתכלנו על קינטיקות של חיידקים, קצב גדילה של חיידקים, ומה זה? זה שוב ביקורת. היא בהיריון או לא? אתה יכול להסביר מה קורה פה? זאת פה בהיריון, זה כחול. כן. בתיאוריה זה גם היה צריך לצאת כחול, זה מה שכרגע גיל הסביר לי. גיל, אתה אומר זה אמיתי? כן, זה דיונון ש... איך לא אכלתם אותו? איך הכנסתם אותו לאקווריום? זה אני לא מבין מי עשה את הטעות הזאת. נכון? זה נראה לי כל כך כיף למי שאוהב את הים, אז החלטתי לברר מה יוצא למי שלומד כאן, והאם זה יכול לממש לימי הפולניה את החלום. תואר כאן הוא תואר אקדמי לכל דבר, מוכר על ידי המועצה להשכלה גבוהה כמובן. שום דבר לא נסגר בפני הסטודנטים, ונפתחים ביניהם עוד אופקים. חלק הולכים לתארים מתקדמים, גם מאסטר וגם דוקטורט בכל האוניברסיטאות בארץ ובחול. חלק פשוט פונים ומוצאים עבודה בכל מיני תחומים שקשורים בביולוגיה, ביולוגיה ימית. יש היום סטודנטים שלנו שמסיימים או סיימו דוקטורט, ואנחנו בהחלט מצפים לקלוט אותם יום אחד פה כמרצים. דוגמה למשהו לא שגרתי למשל. יכול למצוא את עצמך בים עם בגד ים, מסכה, שיער סתור, מנסה להסביר לסטודנטים מה הם בדיוק ראו עכשיו מתחת לים לפני שהגל ירבל אותם. ושימו לב, האם ראיתם פעם מוסד אקדמי מכובד שלומדים בו להשית יחטה אמיתית? זה שאני מחזיק את ההגה ביד זה כי הצטרפתי לשיעור שייט, חבר'ה פה הם משנה א', למדריך קוראים איתן, תכף נדבר איתו, היחטה הזאת משובחת, כיף פה. אנחנו נרים מערך מצומצם, אנחנו נרים ראשי מצומצם, אני רוצה לנהוג, יאללה, תפוס את ההגה. אתה למעשה תוצר של המכללה הימית ורופין, נכון? אתה מחזור ראשון. כן. מה יצא ממך? מה שאני אוהב לעשות. מה? מדריך ימאות, מרצה, מלמד מקצועות הימאות, מחנך את אהבת הים, אתה יודע. אם הייתי צריך לבחור לעשות עוד פעם תואר שני, אז הייתי עושה את זה פה, ואני קצת מצטער שבזמני לא היה פה את התואר השני הזה. אבל אנחנו עם הפנים לעתיד, וגם הסירה הזאת. נכון. אז מסתכלים.
מסתבר שלאחר בדיקה, כ-30% מהסטודנטים כאן ממשיכים את הדרך באקדמיה בישראל ובעולם. אך הנתון המעניין ביותר הוא בכך שכל השאר שרוצים לעבוד בתחום, מוצאים עצמם מנהלים בחקלאות ימית, גופים ירוקים, ארגונים אקולוגיים ותפקידי הוראה שונים. כך שאף אחד לא נשאר בסוף בבית.